את החלק המוחלט, את החלק היחסי. באופן יחסי, זה, נגיד, בקבוק הזה הוא טוב או רע. בוא נדבר עליו, הוא טוב או רע. סתם, בקבוק. תלוי, לא, תלוי, תלוי, תלוי. תלוי, ועכשיו, וביחס אליה, תלוי, ביחס אליה, תלוי. וביחס מוחלט, זה טוב או רע. ביחס לעולם. מוחלט פירושו לעולם. לקוסמוס. זה לא טוב ולא רע. למה? כי אם אנחנו הולכים למקום שיש העדפות, אז זה טוב או רע. כי אם אנחנו הולכים למקום שאין העדפות, אז זה לא טוב או רע. נכון? יפה. עכשיו, מה זאת אומרת בעצם? שאם את רוצה להגיע למקום של הלא משנה, את צריכה להשתמש יותר בשכל. המוחלט. אם את אומרת, אני רוצה באופן מוחלט לדעת אם זה טוב או רע, ישר זה מוציא אותך החוצה, מה טוב והרע. תני דוגמה, נגיד שיש משהו שמציג לך, מציג לך. דוגמה. אני אתן דוגמה שמציג לך. אני יכולה לדוגמה. אם לבחור לעבור, לעבור במקום X או Y. יפה. מציג לך, אני אעבוד פה, אעבוד פה, אעבוד פה. את צריכה להבין כזה דבר. אם את בודקת אם זה טוב או רע ביחס אלייך, אז את תגלי שזה קצת טוב, קצת רע, קצת פה, קצת שם. אבל אם את אומרת, די, נמאס לי מהטוב רע הזה, אני רוצה שקט. שלא יהיה לא טוב ולא רע. את אומרת, האם באופן מוחלט, המקיף הגדול, האם זה משנה איפה אני עובדת? שום דבר לא משנה, זה לא משנה אם אני עובדת, זה לא משנה איפה אני עובדת, זה לא משנה האם אני עובדת, זה לא משנה האם אני קיימת, וזה לא משנה האם, רגע, וזה לא משנה אם יש משהו קיים בכלל, וזה לא משנה כלום, כי ביחס לסך הכל מה זה משנה? זה יש, וזה יש, וזה יש, וזה משנה. אז יש תכונה כזאת, שאני נשארת לשם. כשאני אומרת את זה, בום, אני נשארת לשם, ופשוט נשארת לשם, ולא רוצה לצאת. וטוב, ועוד יותר טוב. מה הבעיה? אוקיי, בסדר. בעצם אין בעיה. עכשיו, ואם יש בעיה, זה רק בגלל שאת לא נשארת לשם לגמרי. נכון. זה כמו שאני אומר, אני מצליח להתעלם, אבל חלק מהגוף שלי עוד מרגיש את ה... זה כמו נגיד שעושים לך ניתוח, והצליחו להרדים אותך 90% מהגוף. אז 10% סובל, ו-90% לא מרגיש כלום. בדיוק. מסקנה. אז איך אני מתקדם מהמצב הזה? לאיפה את רוצה להתקדם? איזה צד? מה בא לך? אז עוד פעם, בא לי עכשיו? יותר לאחד? לא. את רוצה החוצה לצאת? אז תפסיק, אני אשתמש בשכל. פשוט תאמיני שזה טוב, זה רע, ותמשיך יאללה. כאילו מה, זהו, כאילו, זהו. אכלתי אותה, כאילו בתחושה שאכלתי אותה. ברגע שיש לי את זה, אני לא שוכחת את זה. זהו, פשוט כל הזמן בתוכי, אני לא מצליחה לשכוח את זה. בואי, תשאלי את השאלה שלך אחרת. נכון. אני כאילו לא מצליחה, זהו, אני ברגע שהגעתי אליך וזה נהיה לי הדבר הזה, זהו, אני לא מצליחה, אפילו... לקחו לך את הבחירה. כן, נכון? זה סוג של לקחו לך את הבחירה, כי אם אתה מבין, אתה כבר לא יכול לעשות הפוך. אני אפרתי לך לשאול את השאלות ממקום שיש... טוב, בוא נתקדם קדימה. מה באמת מציק לך? מה שאני אסביר מה מציק לך. מה שמציק לך זה שאת מפחדת להיעלם בכלום כי אולי יקרה לך משהו. וזה תכלס מה שמציק לך. את לא באמת רוצה לחזור לפה. מה יש לך לחפש פה? את אומרת, תקשיב, אני הבנתי שזה אחד, ואני באמת זה, אבל הבנתי שזה אחד עד כדי כך שלא אכפת לי מה אני עושה, אבל לא הבנתי מספיק, ולכן אכפת לי מה יקרה בעקבות מה שאני עושה. כמו כולם. אז מה שאני מסביר... לא, אבל שאני... היא אומרת, הבנתי שזה אחד. עד כדי כך שלא אכפת לי איפה אני עובדת. לא אכפת לי אם אני עובדת. אבל אני לא מבינה מספיק שזה אחד, עד כדי כך שלא יהיה אכפת לי מההשלכות של האם אני עובדת או לא עובדת. ממש, אני מרגישה את זה ממש. את האוקץ הקטן עוד לא הצלחתי לראות. קודם כל, אז קודם כל תביני את העניין. זה לא שאת רוצה לחזור לנפרדות. עד שהצלחת להשתחרר, את רוצה לחזור עוד ציבור? לא, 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 לא. אז תסביר לך, אז תביני, אז תביני. שורש הבעיה זה שאת לא שלמה עם האחד. זאת אומרת, אני מבינה שזה אחד, אבל זה לא ממלא אותי ההבנה הזאת, עדיין מגרד לי ברגל. כאילו, עדיין אני, כאילו, הצלחת להוציא אותם. זה כמו נגיד, לדוגמה, נגיד שנושכים אותך יתושיים, והוציאו אותך החוצה, אבל בכפות רגליים הם עדיין מקצים אותך. אני לא יודע, נכון, אני יצאתי החוצה, אבל הם מקצים אותי. עכשיו, או שאני אחזור להילחם בהם, או שתוציא אותי החוצה. כי אתה אומר, או שאני מכניס את הידיים חזרה, להעיף אותם, או שאני מצליח להוציא את הרגליים. מה בא לך? יוצא החוצה. אז פה, זה ההבדל
שבין ה לבין ה. תלבישי מה שאת רוצה בשניים. זה ההבדל בין הלוזרים לאמיתיים, בסדר? Okay. כאילו זה ההבדל בין מאמין ליודע. אם אתה מאמין שזה אחד, אז אתה ככה. תראה, אני מאמין שזה אחד, מאמין שזה לא משנה, אבל עדיין בלב אני כזה מבולבל. אבל אם אתה מבין שזה אחד, זה לא מעניין אותך בכלל. אני אסביר את זה דוגמה. נגיד שאתה נרדם, ואתה חולם חלום ממה. ואתה מפחד. עכשיו, ואתה מתעורר. עכשיו, אם אתה התעוררת חלקית, אז אתה עדיין בחלום. כאילו, אתה חצי ער, אבל אתה עדיין בחלום, אתה עדיין כאילו מפחד עוד בחלום. אבל אם התעוררת סגור, אז אתה עדיין מפחד. אין פה כלום, אין פה ער. אתה מבין, אה? זה ההבדל. אם את מאמינה למה שאני אומר, אז את חצי בחוץ. אם את מבינה את מה שאני אומר, את 100% בפנים. כי את לא צריכה לצאת החוצה, את לא צריכה לברוח החוצה. אז איך באמת מגיעים... אז מאוד פשוט. קודם כל, אנחנו מבינים עד כאן. עד כאן מבינים. היא הבינה באופן חלקי את הנושא של האחד, של הלא משנה, של השווה, של הכל שווה, אבל עדיין היא לא הבינה את זה עד הסוף. ולכן עדיין חלק בתוכה מוטרד מהקונפליקט של הטוב והרע. אני רואה את זה, מה זה המושגים שאמרתי, הפרדה, אחד... אז תשפלי, נסביר לך. אז אני שואלת... מה את רוצה לדעת? מה זה אומר האחד הזה? אחד פירושו, שאתה אומר אין הבדל בין זה לזה, שניים אחד. לדוגמה, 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 נגיד, אתן לך דוגמה. נגיד, נשואה או לא נשואה, זה מטריד. נשואה, לא נשואה, מטריד, אוקיי? עכשיו, מה פירוש אחד? אחד פירושו, אין הבדל בין נשואה לבין נשואה, שניהם שווים. זה נקרא אחד. אתה אומר שזה ביחס ליקום. ביחס ליקום, זה אחד, זה שווה. אז זאת אומרת, לנטרל את המצוות שלנו? לא, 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 ביחס, לא. אתה יכול להיות פה, פה תבחר. אם אתה רוצה לשחק, תגיד, מה אני רוצה? אני רוצה, לא רוצה, יש לך טוב ורע. אם אין לך כוח לשחק, תגיד, ביחס לשחק הכל זה משנה? לא משנה. מה אני רוצה, זה לא משנה. אז יצאת למשחק. טוב, יש לך עוד שתי פרספקטיבות. את הבנת? מה לא הבנתי? אז אני אומר, מה לא הבנתי? מה כן הבנתי? הבנתי שיש שני מצבים. מצב אחד זה שאתה בדילמה מסוימת, בקונפליקט מסוים. מה אני רוצה, לא רוצה, מה טוב, מה רע, יתרונות חסרונות. מצב שני זה שזה לא משנה. שווה. שזה שווה. איפה אני עומדת במצב הזה שזה שווה? איפה את עומדת? מה זאת אומרת איפה? זאת אומרת ש... איך מגיעים אליו? לא, לא איך מגיעים אליו. יכול להיות איך מגיעים. אני מתכוונת שהיתכונות וחסרונות נובעים מתוך רצונות שלנו. אני אתן לך דוגמה, מה לא ברור? דוגמה. בפעם הקודמת שאלת אותי שאלה, נכון? כן. אני מה עשיתי? הראיתי לך את ההיפוך שלו, נכון? נכון? הראיתי לך את ההיפוך, ואז כאילו זה הגיע לך להשתוות. ככה או ככה זה אותו דבר. נכון? עכשיו, את הבנת את זה. אבל לפעמים, נכון שאמרת שלא? כן, הבנתי את זה. עכשיו, וזה שחרר אותך. כן. אבל מה שקורה שלפעמים מבינים את זה, עכשיו, זה נקרא שהגעת לאחד. מה פירוש? קודם היה לך הפרדה, זה יותר טוב, זה יותר רע. ועכשיו, הגעת לאחד, הם שווים בעיניים, זה וזה שווה. עכשיו, מה שקורה זה שזה נקרא אחד, זה נקרא אין הפרדה. זה לא הפרדה, זה אחד. כן, כן, שנייה, רגע, עכשיו. מהצד שיש טוב ורע, אתה עושה הפרדה. אתה בוחר, רוצה, עושה. מהצד של האחד, זה לא משנה. ידחפו אותי, לא אכפת לי. ניקום, לא אכפת לי. זאת אומרת שקל יותר לעשות את הבחירה כשאתה במצב של האחד? בנוסף. בבית מסוים יותר קל, בבית מסוים יותר קשה. כי אתה לא יודע מה לבחור, כי אם זה אחד, אתה נבחר. יש עוד שני הצדדים. אז מה ההבדל בין האחד לבין הדילמה? אם האחד זה שאתה בדילמה, אם לא, עוד פעם, תשיבי. דוגמה, נגיד שקורה לך משהו רע בחיים, נניח שקורה לך משהו רע, מסבירים לך שזה לא משנה שזה ככה. ואת מבינה שזה לא משנה. אז זה כבר לא רע, נכון? אז זה בעצם עוד דרך לקבל את המציאות כמו שהיא? נניח, כן, כן. אם תבין, אם תצליח להסתכל על המציאות, אם תצליח להסתכל על המציאות מהפרספקטיבה של המציאות עצמה, די הוא תבין שבאופן מוחלט זה לא טוב ולא רע, אז זה לא יטריד אותך אם זה טוב או רע. אם תצליח להסתכל על זה דרך המוחלט. עכשיו, מה שקורה זה שלפעמים היא, לדוגמה, נגיד מצליחה להסתכל על זה דרך המוחלט, אבל לא עד הסוף. היא כאילו חצי ראש רואה את זה במוחלט, וחצי ראש רואה את זה ביחסים. שהמצב שרואה את זה במוחלט, אין לו שום בעיה.
מצב שרואה את זה ביחסי, יש לה מלא בעיות. ולא רק זה, יותר גרוע מזה. כי מצב שאת רואה את זה במוחלט, את עושה פחות השתדלות ביחסי. אז הבא ביחסי, נהיות יותר גדולות. בול. נכון, נכון. בול. אני יודע, ברור, ברור, אני מבין אותך. רבי נחמן אמר, יש שלושה אנשים. יש כאלה עובדים חוסכים כסף, הם הכי נחותים, הם הזן הכי נחות. יש יותר צדיקים, עובדים, כל לילה את כל הכסף מפזרים. אומרים, מחר זה יום חדש, לא אכפת לי, מה שיהיה מחר זה מחמת זה, עכשיו ידעו למחר, מחר זה מחר, אם לא יהיה, לא יהיה. ורבי נחמן אמר שזה הדרגת ביניים. והדרגה יותר גדולה זה שאתה עובד ואתה חוסך כסף ולא אכפת לך מהם מחר. וזה יותר גדול. אבל רבי נחמן דיבר על הנושא של הדרגה השנייה, הוא אמר, בן אדם צריך שיהיה לו ביטחון. אתה צריך להגיע למצב שאתה בוטח שמה שיהיה יהיה איתך. מה שיהיה יהיה, הכל טוב לי, אני לא משלח פעלי בבודרגה, אני בעיניים עצומות הולך בתאום. אבל, הוא אמר, אבל צריך לשים לב שזה יהיה 100%. כי אם אתה טיפה פחות, נדפקת. אם אתה כאילו אומר, אני בטוח, אבל יש לך את הספק, אפשר לך לתת מוקרה לראש. לפעמים יותר חזקה. נכון. כי זה יגזר טוב יותר. כי אם אתה שקרן קטן, עם הקטנים, בסדר. אבל אם אתה הולך לפני אלוהים, אתה משקר, זה עכשיו פשע יותר גדול. אבל לפחות יותר קרוב להגיד את האמת, לפחות קרבת לאלוהים. אלו עוד נשארו שם. אבל מה אם... תכף אני אתן לך את התשובה, תדעי. לא, לגבי הדרך ביניים של רבי נחמן, פעם שבו דיברנו על העניין של מטרות, אז אם אתה חי בדרך הביניים, אז צריך את ה... נסביר, נסביר עוד פעם. יש לנו, בוא נעשה את האנלוגיה. יש עוד טיפה להגיד לך עוד טיפה. כן, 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 כן. אתה מתכוון להניביע. כן, זה אותו, אתה ראית? סתם, זה אותו דבר. אני מבין. בסדר, אוקיי. דברי תקשיב שם. סיטי עברו. לא, אני התרחקתי, סיפור היה כמה. בסדר, בסדר, לא משנה. אתה לא יכול לשבת עוד אחד שם. טוב, בוא נתקדם. סיטי אותו לברור. אין לי זו. עכשיו בוא נתקדם בסיפור. אנחנו הסברנו שלוש. אחד עובד חוסך, אחד עובד לא חוסך, ואחד עובד חוסך. נכון? עכשיו בוא נעשה באנלוגיה למטרות. אחד יש לו מטרות. זה הזן הכי נחות. אחד אין לו שום מטרה. מה שקורה טוב לי, אין לי שום מטרה. זה הזן הביניים. והטוב ביותר זה שגם יש לך מטרות לטווח ארוך, וגם שלא אכפת לך מה יקרה. זה האידיאל, מבינה? זה שופט שניים. עכשיו בוא נתקדם איתך. עכשיו, מה הפתרון? הפתרון הוא, זה ללכת עד הסוף. עם מה ללכת עד הסוף? עם ההבנה. זה לא פעולה, זה הבנה. זה לא משנה מה את עושה. את יכולה לעבוד, את יכולה לא לעבוד. את יכולה לאכול, את יכולה לא לאכול. זה לא משנה. הרעיון הוא, זה עד כמה אני מתעקשת להבין את הדבר. כל פעם שמשהו מציק לך, זה או שאת חוזרת להילחם איתו, או שאת אומרת, אני רוצה להבין אותו. עכשיו, אם את נלחמת בו, את בעצם פחות מבינה אותו. אם את מנסה להבין אותו במקום ללחם בו, את מתקדמת. אם את נלחמת בו, למרות שגם אתה נלחם בו, אתה בעצם צריך להבין אותו כדי ללחם בו. אבל בעיקרון, פורמלי, מה שצריך לעשות, זה פשוט לקחת את מה שעשית עד היום, ולעשות את זה פי 100 יותר חזק יותר מהר. זה הרעיון. שזה אומר שעכשיו, איך שאומרים, עכשיו מתחילים לדבר לעניין. למרות שגם עכשיו זה לא יהיה לעניין. אבל זה יותר לעניין מקודם. מה לבד? הבנתי ש... אני עכשיו בנקודה שאני בעצם, אם באמת אני מצליחה על העניין הזה של ללכת עד הסוף, אז אני בעצם צריכה ללכת עם האמונה שהכל אחד בצורה טוטלית, זאת אומרת, לא... עם הנושא של ההבנה, אל תקשיב. כי אני לא באמת חושב שהכל אחד. כי להגיד שהכל אחד זה שקר. למה? כי זה מפריד אותו מההפכים. אם את אומרת, הכל אחד, הכל אחד, הכל אחד, למה את משקרת? כי את כאילו אומרת, זה לא שתיים. זה אחד, זה לא שתיים. אז את עוד פעם עושה הפרדה. את עוד פעם נאחזת. כן, אבל... וכל הספר הזה מוקדש לדבר שנקרא אחדות שקרית. כל מקום שכתוב אחדות שקרית, זה שלך. למה? כי את נאחזת במקום שאומר, או שאני בנפרדות, או שאני באחדות. ועכשיו יש מריבה. אחדות, נפרדות. אבל זה לא... כדי להגיע למקום שאתה מדבר עליו, אני צריכה להיות ב-100% הבנה של האחד. לא. לא? אני צריכה להיות ב-100% הבנה של הנפרדות.
סתם, אל תגדירי, אני מסביר לך, את לא צריכה להיות 100% באחד. את צריכה להיות 100% כנה עם עצמך. זה לא אחד ולא שתיים. את צריכה לשחרר את הרצון להבין שזה אחד. זהו. אז עכשיו אתה אומר לי לשחרר את הרצון להבין שזה אחד. אני פעם אמרתי לך, תנסי להבין שזה אחד, ואמרתי לך, תנסי להבין מה האמת. נכון. מה האמת? זה באמת משנה או לא משנה? אז איך אם תבדקי מה האמת, אם זה באמת משנה או לא משנה,